מהעיר, מהכפר, מכל קצוות הארץ והעולם, הגענו לכאן. יש מקום לכולם, ורצון לחיות ביחד, משפחה אחת גדולה וזה המון. היישוב מגוון, גודל במהירות ומתקדם, קהילה מפותחת. יש עזרה הדדית, מודעות גדולה לספות, ומסורת מיוחדת מתפתחת. זה חנתון, זה ותיק וחדש, זה חנתון, ילדים במקרש, זה חנתון, ובשבילי זה החזון. זה חנתון, מאחדים הבנות, זה חנתון, במגוון אמונות, זה חנתון שלי, וכאן אני רוצה להיות. ערבי נשים, ערבי גברים, פעילות קהילתית ענפה, שיחד יצרנו. החינוך משותף לכל ילד וילדה, שותפים הם לעתיד של כולנו. זה חנתון, זה ותיק וחדש, זה חנתון, ילדים במקרש, זה חנתון, ובשבילי זה החזון. זה חנתון, מאחדים הבנות, זה חנתון, במגוון אמונות, זה חנתון שלי, וכאן אני רוצה להיות. וגם בעוד הרבה הרבה שנים עדיין נספר את הסיפור, כיצד צמחה לה הפנינה מיוחדת בין מנדה לביר אל מקסור, עם נוף פסטורלי ואגם גדול, לאנשים מיוחדים שחולמים לגדול. פתחנו תיבה, גילינו מטמון שקוראים לו חנתון. זה חנתון, זה חנתון, זה חנתון, ובשבילי זה החזון. זה חנתון, זה חנתון, זה חנתון, זה חנתון, זה חנתון שלי, וכאן אני רוצה להיות. זה חנתון, זה חנתון, ילדים במקרה, זה חנתון, ובשבילי זה החזון. זה חנתון, מאחדים הבנות, זה חנתון, במגוון אמונות, זה חנתון שלי, וכאן אני רוצה להיות.